כולנו מכירים את המילה תחנה, זו שנכתבת בתף. אך מה בנוגע לתחנה בתת? תחנה בתת מתייחסת לתחנת קמח, וזו תיעלם מן הסתם מהלקסיקון, כי תחנת הקמח גם היא מסוג הדברים שירדו מתפארתם בעידן המודרני. בצומת כפר סבא רעננה הסואנת, בלב ליבו של המקום שלא נח לרגע, מוקפת באופק פסטורלי של בתים עם גגות אדומים ועצים מוריקים מחד, ובנייני הייטק שכובשים במהירות כל שטח מסחרי פנוי מאידך, מתנסית לה לגובה של כ-45 מטר תחנת הקמח, שבדרך כלל היא סגורה ומסוגרה. קשה שלא להבחין בצורתה המגושמת שכמו מטריסה כלפי סביבתה, ובכל זאת, העין מורגלת בה. האם אתה יודע איפה נמצאת תחנת הקמח בכפר סבא? תחנת קמח של כפר סבא, זה היה באזור התעשייה, פה איפשהו היה. אין לי מושג. כן, בצלעת צומת רעננה. אז מהו סיפורה של תחנת הקמח הקשישה, ומי הם האנשים שהניעו אותה? מדוע היא דוממת כיום, ומה יעלה בגורלה? החלטתי להתחיל מהסוף להתחלה. פניתי לדוד בראונר, שאחיו ארתור בראונר, הוא אחד מקבוצת השותפים אשר רכשו את התחנה ב-1959. ומאז היה דוד אחד המנהלים בפועל. העובד העיקרי זה תוכן. הוא האחראי על משמרת. רוב התוכנים למדו את זה בחוץ לארץ. אנחנו סיפקנו קמח למאפיות בכל אזור השרון. אחרי מלחמת ששת הימים, נוסף הערבים מהשטחים. היות וצריך היה לספק להם כמויות, הוספנו בתחנה בניינים ומכונות, והגדלנו את התפוקה בהרבה. התאכזבתי לגלות כי לדוד אין כל מסמכים או תמונות שיוכלו להמחיש את השינויים שעברה התחנה. אך ביקשתי את עזרתו בפענוח מספר תמונות שהתגלגלו לידיי ממקור אחר. אתה אומר שזה לפני זמנך. כן. למה? כי פה אין בניינים גבוהים. זאת אומרת שזה לפני 1959. וזאת התחנה, זה מה שאני אמרתי לך, זה מה שהיה כשאני הגעתי. אז זאת רק הבניין הזה, זאת אומרת הסילוסים האלה. בעודי מסיירת עם דוד בין הקומות ומקבלת ממנו הסבר על תפקידן של המכונות השונות, התחבטתי בשאלה לאיזה גורם אוכל לפנות אשר מרכז בידיו תיעוד ומסמכים ישנים. כדי להגיע למידותיה כיום, נדרשו לאורך השנים אישורי הרחבה מהעירייה. משהו אני חייבת למצוא שם. האם אני מבינה נכון, על פי הרישומים האלה כאן, שתחנת הקמח אכן שייכת הייתה לכפר סבא? אני יכולה רק להראות לך איזושהי מפה משנת 49. כן. ועדיין זה מסומן בגבולות של העיר. הנה בבקשה. יש לנו פה תוכנית משנת 45. תחנת קמח עין חי, כפר סבא. מישהו חתום כאן בשם קרמרמן. קרמרמן. שאומר מי עומד אחרי הבעלים של תחנת קמח עין חי. יש פה משהו, דבר מאוד מאוד מעניין. עכשיו אני מגלה. מדובר בשנת 40. זה המסמך הכי ישן שיש לך. זה המסמך הכי. 1940. 1940. איך זה מתחבר עם העובדה שהשמועה אומרת שהתחנה הוקמה ב-1936? זאת אומרת, האם לא יכול להיות שנאמר ב-36 הקימו משהו? במסמכים התחילו לטפל. ב-36, ועד שקיבלו אישורים, זה... אני מניחה שזה גם אז היה דבר לא פשוט. תוכנית לבניין תחנת קמח, בעל הבניין א' פרפלוצ'יק. מה זה פרפלוצ'יק אגב? פריפלוצ'יק זו מילה רוסית שמסבירה את ה... בעצם אולי הוא היה במקצוע של קורך ספרים. משמע אותה קורך ספרים. קורך ספרים. הוא מתגלגל לארץ ישראל והוא מקים תחנת קמח. זה הסיפור בעיניי וזה מה שאני רוצה למצוא. הלכתי להחליף מילה עם נחום אברוצקי, אשר אביו מראשוני כפר סבא הקים ב-1922 מאפייה. ונחום ואחיו המשיכו להפעילה עד אמצע שנות ה-70.
קיוויתי שהוא יוכל לשפוך קצת אור על מצב התחנה בזמנים ההם. שמה של תחנת הקמח הוא אין חי. מאין לשמה? כי היא הוקמה על גבול כפר סבא, כפר מלל, שנקראה אז אין חי. נתנו לה שם אין חי. במקום לחפש במקורות. הקשר שלנו עם תחנת הקמח החל בשנות ה-40 במלחמת העולם השנייה, כאשר בפקודת ממשלת המנדט דאז אסור היה לאפות שום לחם חוץ מלחם אחיד, ואז כל הקמחים הלבנים שהיו קמחים תוצרת ארצות הברית גם הפסיקו לייבא אותם הנה. נחום מסביר לי כי רק לאחר שנות המלחמה והצנע החלה התחנה להפיק גם קמח לבן מחיטה שהחלו לגדל בארץ. אבל אני מעוניינת לדעת, האם הכיר את בעלי הראשונים של תחנת הקמח? את קרמרמן הכרתי כי הוא היה גם בעל תחנת קמח באפולה, והוא היה אחד מבעלי הראשונים של תחנת הקמח. דבריו של נחום אישרו את ההנחה שקרמרמן היה הבעלים של התחנה בשנות ה-50. על פרי פלוצ'יק שמע, אם כי לא הכיר אותו באופן אישי. קשה היה להינתק מסיפוריו של נחום, אשר גדל כל שנותיו במקום. אך היה עליי להמשיך ולחפש אחר קרמרמן ופרי פלוצ'יק. נזכרתי בשמו של נתן מקס רובינשטיין, שהיה התוכן הראשי בתחנה משנת 45 כנראה, עד 51, והמשיך לעבוד בה לפרקים גם בשנים שלאחר מכן. את מקצועו רכש עוד בדרזדן שבגרמניה, בבית ספר גבוה לתוכנים. ולבנו אלי זיכרונות רבים כילד מהתקופה ההיא. להזמנתי לערוך עמו סיור משותף במקום העבודה של אבא, נענה ברצון, אם כי הפגין הרבה פחות סביעות רצון מהמצלמה שהתלוותה אליי. אני שואלת את אלי, מה עם הזיכרונות שלו כילד מהעבודה של אביו במקום? הוא התחתן עם אמא שלי ב-43, והם גרו בהתחלה במה שהיה אז רמתיים. ב-45, משהו כזה, הם קנו את המגרש פה קרוב, כדי יהיה להם מקום לגור, קרוב למקום העבודה. הוא היה עובד משמרות, ואז היה משמרת לילה, אז הוא ישן ביום. אז היינו צריכים בשקט בשקט ללכת. עבד שעות ארוכות. היה חוזר תמיד עם הבגדים הלבנים המובקים. אז הוא עובד פה משנות ה-40. כן, אחר כך בשנת 51, עד כמה שאני זוכר, פיתרו אותו, מכיוון שקרמרמן נכנס שותף, וקרמרמן היה במקצועות תוכן. עוד המשכנו וסיירנו, כשאף מכונה אינה נשמטת מעינו הבוחנת מלטפת של אלי. ומשם שמנו פעמנו לבית המשפחה, השוכן בכפר מלל הסמוך. דרכנו חזרה לכיוון התחנה, ניסיתי לדמיין את דמותו של התוכן נתן מקס רובינשטיין, צועד בדרך הזו כל יום, בדרכו לעבודה, לפני למעלה מ-50 שנה. הייתי זקוקה לעוד אנשים מהשטח, ורצוי מתקופת העשור הראשון של התחנה. וכך הגעתי לנתן קינמוני, אשר התיישב בכפר סבא בשנת 1943, בעקבות נישואיו הטריים לבת המקום. וחבר שעבד בתחנה, סידר לו שם ג'וב. העבודה שם הייתה בדרך כלל עבודה מאוד שחורה, והקמח הייתה יורדת מלמעלה עד למטה, ושם למטה אני הייתי צריך לעמוד. ברגע שמתמלא שק, מהר להוציא אותו ולהחליף לשק אחר. כל הזמן הייתי צריך להיות ער, שלא יעבור לך הקמח מעבר לשקים. אבל הייתה בזה פגם שלא עברתי דרך הלשכה. לשכה? סליחה? לשכת העבודה. אז בלי לשכת עבודה לא יכולת לעבוד בשום מקום. בסופו של דבר, גילה המזכיר ההסתדרות שנתן השיג את עבודתו בתחנה שלא באמצעות לשכת העבודה כנדרש. והוא נאלץ לעזוב אותה בבושת פנים. היה משהו עקבי ומוזר בסיפוריהם של אנשי התחנה. כולם הכירו, לפחות משמועה, את קרמרמן, אך אין אחד שראה בעיניו את פרי פלוצ'יק. אני בדרכי לספרייה העירונית. אולי שם, בספרי דברי הימים של העיר,
אמצא איזה רמז שיעיר את הפרק הסתום ביותר בקורות התחנה. מי הוא פרפלוצ'יק? מי הוא האיש אשר הגיע ב-1936 למפגש הדרכים בין כפר סבא, כפר מלל, הוד השרון, אשר נמצאות עדיין בחיתוליהן, ובאמצע השום מקום מקים תחנת קמח? מה היה חלומו ומדוע נגוז כהרף עין והוא מעביר את השרביט לאחר ונעלם מבלי להותיר עקבות? נזכרתי בפגישה שקיימתי בתחילת התחקיר עם אריה קרפ, החבר של נתן. אריה עבד בתחנת הקמח מתחילת שנות ה-40 ועד גיוסו למלחמת השחרור. מי היה בעל הבית אז? קרמרמן. אתה זוכר משהו עליו? לפי דעתי אדם נהדר. דבר טוב, רוסי מעצמו, לא היה רואה חצי גרוש על הארץ, היה מעמיד את המזוודה ומרים את זה, והיה בא לתחנה, והיה נשכב על שקי הסובין לישון. אדם פשוט עם אופי יוצא מהכלל. מה אומר לך השם פרפלוצ'יק? פרפלוצ'יק, אח שלו באוסטרליה, בנה לו את התחנת קמח, והוא לא יכול היה להחזיק את זה. צריך חשבונות, צריך כל מיני בעיות. אז הוא מכר את זה לי, קרמרמן. סוף סוף מישהו שידע לספר משהו על פרפלוצ'יק. עכשיו פניתי למנוע החיפוש המקובל. מתוך רשימה של 5 פרפלוצ'יק, קיבלתי מענה אחד בלבד. אך לאכזבתי, גם הוא אינו קשור לתחנת הקמח. השלמתי מהמסקנה הבלתי נמנעת. תחילת הסיפור לוטה בערפל. ומה באשר לסופו? ולאורך ההיסטוריה, מפעל בסדר גודל כזה, בדרך כלל היה עובר במשפחה, מאב לבן, ומה קורה אצלכם? אז זהו, שאין לנו דור המשך, דור שני הלכו להייטק, בינתיים החלטנו לעצור, למרות שאם אנחנו היינו רוצים, היינו יכולים פרק זמן קצר להפעיל אותה מחדש. אנחנו בינתיים ממתינים להתפתחויות. לא תמכרו את זה ותהפכו את זה לנדלן, אני מקווה.